גברים תמיד טובלים ביחד. את תטבילי אותי ואני אעשה לך. זהו, המים נעימים. בונה, את דוסית מבוזבזת. די. פשוט כוסית. אל תגידי את זה. למה? איזה שיער מהמם. לא חבל להסתיר אותו מתחת לסמרטוט הזה? בדיוק העניין. בדיוק העניין. כולכם משחקים פה בהערה בימה. לבעלי הוא אמר להחליף שם, לך הוא אמר לשים סמרטוט על הראש, ולי לא תאמיני. הוא אמר שאני אחליף מקצוע, כי הוא החליט שהקול שלי בערווה, לא מעליב? אבל את לא תפסיקי לשיר, נכון? אני מאוד אוהבת איך שאת שרה. וואלה? מה, יש לכם טלוויזיה? חשבתי שאסור אצלכם. אני רואה במחשב. שובבה. עונה, סמי יגנב כשאני אגיד לו שיש לי מעריצות דוסיות? בטח שאני לא אפסיק לשיר. קיבלתי מתנה מאלוהים, לא? זה חטא לא להשתמש בה. כל השאר בולשיט של גברים. למה את באה למקווה? סמי, בעלי, כן? איך שאני התקבלתי לכוכב נולד, הוא החליט לחזור בתשובה. התחיל עם כל השטויות שלו. אמרתי לו, שכח מזה, אני למקווה לא הולכת, אתה לא רוצה, אל תשכב איתי. 3 חודשים הבן אדם לא נגע בי. ככה. בסוף אני נשברתי. חולרה, מוטרף, בן 1000, מניאק. ואני כל כך אוהבת אותו. איך את עם בעלך? אני? אני לא מכירה אותו. חתנתי מישהו שאת לא מכירה? שידך. מה? שידוך. בונה, זה כמו סטוץ, אה? רק שבשידוך את אחר כך תקועה עם הסטוץ גם לכל החיים. סטוץ? כן, נו, אחד שאת שוכבת איתו פעם אחת ולא רואה אותו יותר. בשביל מה? בשביל הסקס. היי, יודעת שאת אמורה ליהנות מזה. בעיניי זה נורא. למה? הוא עשה לך משהו? הוא פגע בך? תהילה, הוא אנס אותך? לא! לא יודעת. אני פשוט עושה את עצמי ישנה, שהוא לא... לפעמים הוא מנסה להעיר אותי, אבל אני לא פותחת עיניים. מקווה שיעזור. וכשהוא לא, אז אני פשוט כאילו... מתאבנת, והוא לא ישרה. זאת אומרת, פעם אפילו שמעתי אותו בוכה אחרי. רציתי לתת לו יד ולהגיד לו שזה לא הוא, שזאת אני, אבל לא. לא הצלחתי לזוז. תגידי, מה אם לא תטבלי? מה? הרי אם את לא טובלת אסור לו לגעת בך, נכון? כן, אז אבל... אל תטבלי. כן, אבל מה אני אגיד לו? תגידי לו שההבלנית אמרה שאת חויצצת. על מדי. עד שתהי מוכנה, עד שתרצי. ואם אני לא ארצה? היה לך פעם גבר אחר? לא. כן, אבל לא ש... כן או לא? רציתי להתחתן עם מישהו אחר. אבל הרב לא אישר, הכרנו לבד. הכרנו לבד? לא בשידר. הייתי רואה אותו כל בוקר בדרך לסמינר. הוא היה בדרך לישיבה, שנים. ולא היה בינינו כלום, רק מבט. לפעמים כמעט חיוך. ואז שבוע לפני סוף הלימודים ניגשתי אליו ושאלתי אותו איך קוראים לי. וואו. דיברנו. ושכבתם? לא, מה פתאום? זה אסור. אפילו יד, זה אסור לפני החתונה. ברור. יום אחד אסור לתת יד, למחרת צריך ללכת עד הסוף. זה לא אנושי, זה מעוות, זה... את חייבת להיפגש איתו. לא.
בשביל מה? כי את אוהבת אותו. כי אם הוא היה נוגע בה, לא היית עושה את עצמך ישנה, היית מגיבה, יש לך דרך להשיג את הטלפון שלו? לא. לא ניסית. יש לך אומץ? אתם יכולים להיפגש אצלי בבית, סמי לא מגיע לפני 8-9 בערב. לא, אי אפשר. הוא מתחתן עוד חודש. יואו, אז תעצרי את זה. קחי דוגמה מרומאו ויוליה. את לא מכירה. דוד ובת שבע? דוד ויונתן? דוד וגוליית? מה זה משנה? תילחמי על האהבה הזאת. את מציעה לי לנעוף. אני מציעה לך את הבית. לא, את בחיים לא תביני, את באה מעולם אחר. זה אבוד. אז תתגרשי ממני. לא! לא, אסור לי להיכשל שוב. תיכשל בעיני מי? בעיני כולם. עד שאני זוכרת את עצמי, אני לא מצליחה לעשות שום דבר כמו שצריך. אז אולי תפסיקי לעשות כמו שצריך ותעשי מה שאת רוצה. אבל אני רוצה להצליח. הנישואים, זאת ההזדמנות האחרונה שלי, ואם אני אכשל גם בזה, אז אף אחד לא ירצה אותי. תקשיבי, את לא יכולה להצליח בנישואים כשאת אוהבת גבר אחר. אני כן יכולה. זה לא ילך. למה?